שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי, הראשון למרץ 2016. קודם כל חודש מרץ שמח. יש לנו היום ירח בקשת, הוא נמצא ב-145 מעלות לאורנוס, ואחר כך עושה מרובע לנפטון ומרובע לשמש החל מהשעה 5 אחר הצהריים. מה שזה אומר זה שיש לנו יום של קצת חוסר סבלנות, קצת רגישות, אולי אפילו קצת דיכאון. זה יום שיכולות להיות לנו בו דווקא חסרות אנרגיות ותחושה שאנחנו אולי רוצים להיות חופשיים ולזוז קדימה, אבל הנסיבות לא מתירות לנו. יש לנו דברים שגדולים מאיתנו שאנחנו חייבים להישמע להם, בין אם אנחנו רוצים ובין אם לא, שאנחנו חייבים למלא אותם, בין אם אנחנו רוצים להתעסק בדברים אחרים כרגע ובין אם לא. ואנחנו יכולים להיות היום קצת מבואסים מהחובות האלו. קחו את זה כעבודה רוחנית, זה העצה שלי ליום הזה בשבילכם. לא כאילו אתם חייבים לעשות משהו, אלא כאילו בעיסוק הכביכול לא משמעותי הזה שאנחנו חייבים להשלים היום, יש שיעור הרבה יותר עמוק ומשמעותי לגבי עצמנו, לגבי המשך הדרך. תזכרו שגם יופיטר בבתולה נמצא ב-150 מעלות לאורנוס בזמן הזה. זה זמן שבו חשוב שנשמור על משמעת עצמית, לא נמרוד סתם, לא לזלזל בנמצא ולא לזלזל במוצא. תודה רבה שהקשבתם. אנחנו נתראה מחר, שיהיה לכם יום חיובי מאוד. להתראות.